היום נדבר על אחד הכלים החשובים ביותר לשידור לרשת. לא משנה אם אנחנו משדרים לפייסבוק, יוטיוב, זום או כל פלטפורמה אחרת, כדי לשדר באופן מקצועי ואיכותי עם תוספות של סרטונים, מצגות, לוגויים ועוד הרבה דברים מעניינים, נצטרך תוכנת שידור, סטרימינג אפ. היום נדבר על כמה תוכנות שידור מובילות, נציג יתרונות וחסרונות ואמליץ לכם מניסיוני על התוכנה המתאימה ביותר עבורכם. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיוטוקס. אנחנו כאן כדי לתת לכם כלים איכותיים ליצירת תוכן איכותי לרשת. בערוץ תמצאו סקירות מוצרים, הדרכות וטיפים מעולם האודיו והווידאו. אז אם זה מדבר אליכם, הרשמו לערוץ עכשיו על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב ואפילו פעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון. כשאני התחלתי לשדר וחיפשתי תוכנה אמינה ופשוטה לתפעול, נתקלתי בהמון אופציות, מתוכנות חינמיות ותוכנות בתשלום חודשי, וכאלה שעובדות דרך הדפדפן, וכאלה שמורידים אל המחשב. בקיצור, לקח לי כמה שבועות להבין מה מתאים לצרכים ולתקציב שלי. היום אני רוצה לנסות לקצר לכם את התהליך, ולהמליץ לכם על שלוש אופציות מעולות שמתאימות לצרכים שונים. חשוב לציין שכל התוכנות שאציג בפניכם היום יכולות לשדר לפייסבוק, יוטיוב, וימאו וכל פלטפורמת RTMP, וכולן גם יכולות להקליט את השידור ישירות למחשב שלכם גם בלי לשדר את התוכן בלייב. התוכנה הראשונה שנדבר עליה היא OBS. OBS היא תוכנה חינמית לחלוטין למק, ווינדוס ואפילו ללינוקס. OBS מלאה באפשרויות בסיסיות ומתקדמות עם התאמות לצרכים שונים ומגוונים. ובתג מחיר של 0 שקלים זו בהחלט הצעה שקשה לסרב לה. לא סתם היא אחת התוכנות הפופולריות בשוק. מלבד יכולות השידור ב-OBS, יש כלים מעולים להקלטת מסך, סקרין רקורדינג, או כל מקור וידאו אחר, כמו מצלמת אינטרנט או לוחד וידאו. OBS היא לא התוכנה הכי פשוטה להפעלה, במיוחד למי שככה בתחילת הדרך ומחפש פתרונות פלאג אנד פליי. המשתמשים בתוכנה צריכים לדעת מה הם עושים. ב-OBS אין כמעט פריסטים וטמפלטים לאיכויות שידור שונות ולפלטפורמות שונות, ולמעשה המשתמש המתחיל יצטרך להשקיע זמן בלמידה של התוכנה. ובכלל, עקרונות בסיסיים בתחום הצילום, הסאונד והשידור כדי ליהנות ממנה. עם זאת, בגלל שהתוכנה כל כך פופולרית, יש ערימות של סרטוני הדרכה, בלוגים ופורומים ברשת, שאם אתם סבבה באנגלית, תוכלו ללמוד את התוכנה בלי שום בעיה. עוד כמה דברים חשובים שצריך לדעת על OBS זה שאין לה אפשרות פנימית לחבר אורח מרחוק לשידור. כמובן שאפשר לעשות את זה, אבל זה סיוט טכני שלא נראה לי שתרצו להתעסק בו. וגם אין אפשרות לשדר לכמה יעדים בו זמנית מהתוכנה, אלא רק דרך שירות חיצוני בתשלום, כמו ריסטרים למשל. בקיצור, אני חושב ש-OBS היא תוכנה מעולה, במיוחד לאור העובדה שהיא חינמית, ונותנת כל כך הרבה. אז למשתמש הבינוני עד מתקדם, שלא מפחד מהגדרות ותפריטים חדשים, ואורחים מרחוק בשידור, פחות הקטע שלו, OBS היא פתרון מעולה. ולפני שאנחנו ממשיכים, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, אולי אפילו סאבסקרייב, יצאתי גרידי. התוכנה הבאה היא איקם לייב, ואני יכול בלב שלם לומר שהיא התוכנה המועדפת עליי. יש לה ממשק משתמש נגיש ופשוט להפעלה, ללא התפשרות על איכות ואפשרויות מתקדמות, כמו צירוף אורח מרחוק, מה שנקרא הרנדבו, פריסטים מוכנים לפיצול מסך, תמונה בתוך תמונה, אפשרות להכניס שם משתמש וסיסמה של יעד השידור שלכם, כמו פייסבוק למשל, ולשדר בלחיצת כפתור מתי שאתם רוצים. התוכנה גם יודעת לזהות את רוב המצלמות שלכם דרך ה-USB, לא משנה אם זה וובקאם, DSLR, מירורלס, התוכנה תזהה אוטומטית ותיתן לכם לבחור איזו מצלמה לשדר. מטייטלים וסטופרים ואפשרות גרירה של PDF'ים, סרטונים ומצגות ישירות למסך, ממש דרג אנד דרופ, אפשרות לראות את התגובות מרשתות חברתיות, שזאת פונקציה מאוד שווה, ועוד הרבה מאוד אפשרויות מתקדמות בעטיפה נגישה ופשוטה לשימוש, מבלי להיכנס לתפריטים מסובכים ומתישים. החיסרון המשמעותי ביותר של התוכנה כרגע הוא שהיא רק למחשבי Mac של אפל, מה שלטענתם אולי ישתנה בעתיד, אבל לא הייתי בונה על זה. התשלום על השימוש בתוכנה הוא חודשי או שנתי. הרישיון הבסיסי יעלה לכם $20 בחודש, או $16 אם תתחייבו לשנה. ואפשר לומר שאם אתם לא צריכים את פונקציית הגסט, צירוף של אורח מרחוק, ואת פונקציית הווירטואל קאם, כדי לשלוח את הפרוגרם של התוכנה לזום למשל כוובקאם, לא תצטרכו לשדרג לרישיון הפרו שעולה כבר $40 בחודש, או $32 בתשלום שנתי. אני חושב שהאיקם לייב היא האיזון המושלם בין פשטות הפעלה לצד אפשרויות מתקדמות ושידור מקצועי. כך שאני בהחלט ממליץ עליה למתחילים ומתקדמים שמשתמשים במחשבי Mac כמובן. כל הלינקים לכל התוכנות נמצאים בתיאור הסרטון כאן למטה. חלק מהלינקים הם אפיליאט, כך שאם רכשתם את התוכנה, תמכתם בערוץ מבלי שזה עלה לכם אגורה.
כמובן שלכל התוכנות יש גם גרסאות ניסיון שתוכלו לבדוק אם היא מתאימה לכם או לא. התוכנה האחרונה שנדבר עליה היום היא Wirecast, שהיא אולי התוכנה המקצועית ביותר שאני מכיר, שעדיין פשוט וקל יחסית להשתמש בה. התוכנה מיועדת למשתמשי PC ו-Mac כאחד, וביחס ל-OBS וה-eCam בהחלט ממוקמת רמה אחת מעל. אחד העקרונות המרכזיים שמבדילים את ה-Wirecast מ-OBS ו-eCam Live היא מסך הפריוויו שמאפשר לעצב בזמן אמת, ממש תוך כדי שידור, את התמונה והסאונד הבאים בתור שתרצו לשדר. ממש כמו אולפן וידאו וירטואלי ונייד. ולכן תוכלו להשתמש בתוכנה גם להפקות של מסכים במעגל סגור, הפקות בשילוב סרטונים, גרפיקה והקלטה איכותית בפורמטים שונים. אחת הפונקציות המיוחדות לתוכנה היא הקלטת ISO, זאת אומרת האפשרות להקליט כל סורס, כל מקור לקובץ נפרד, וזה כולל את המצלמות, סרטונים, מצגות וכל דבר שנמצא בפרויקט, מה שמאפשר גמישות מרבית בעריכה של אחר המופע. התוכנה מאפשרת שידור לכמה יעדים בו זמנית, בחירה של פריסטים לפלטפורמות השידור השונות כמו פייסבוק ויוטיוב, אפשרות שמירה על פריסטים אישיים שלכם, שליטה על מצלמות רובוטיות, מה שנקרא PTZ, שירות אורח מרחוק, ולמעשה כמעט כל דבר שעולה לכם בראש, כולל אפילו סאונד אפקטס, מוזיקה, רקעים, סביבות וירטואליות לשימוש במסך ירוק, טייטלים וסופרים, והכל בספריית ענן עם גישה ישירה מהתוכנה. פשוט תענוג. התוכנה היחידה שאני מכיר שמתחרה בוויירקאסט היא הווימיקס, שמציבה רף דומה של יכולות, אבל עובדת רק על מחשבי PC, וגם קצת פחות פשוטה לתפעול לדעתי. המחיר של הוויירקאסט לא זול, אבל בהחלט שווה למי שצריך אולפן וידאו שלם וסופר ורסטילי באיכות מקצועית ללא פשרות. גרסת הסטודיו תעלה לכם בסביבות $600, וברוב המקרים בהחלט תספק את הסחורה. אם תרצו להוסיף יותר משני אורחים בו זמנית ולהקליט ISO, וידאו ואודיו לכל ערוץ בנפרד, לעריכה עתידית, תצטרכו להיפרד מעוד $200. התשלום כמובן הוא חד פעמי לרכישה. את הוויירקאסט אני ממליץ למשתמשים מתקדמים שזקוקים לשליטה והתאמה מלאה לצרכים שלהם, ויכולים גם להשקיע את האקסטרה מאני הזה, את הסכום הנוסף, לעסק שלהם. או למי שספציפית צריך להקליט סורסים ומקורות נפרדים של הוידאו והסאונד לעריכה באולפן. אז עכשיו שהבנתם איזו תוכנת שידור הכי מתאימה לכם, כנסו לפלייליסט הסרטונים שהכנו עבורכם שכולו מוקדש ללייב סטרימינג. כל מה שרציתם לדעת על צילום, סאונד, מיקרופונים, תאורה ועוד נושאים שקשורים לצילום ושידור. אני מקווה שנהניתם, שלקחתם ערך מהסרטון, כתבו לי בתגובות שאלות, הערות או סתם פרגון, ואני תמיד, אבל תמיד, אהנה בחזרה. סני דהרי מאודיו טוקס, נתראה בקרוב.